ברוכים הבאים לגיים שנקרא My Last Friday. Last Friday night. Last Friday night. We did some table talks. Now we took too many shots. Start game. שמנו את הגם הבאת. לא התחלת את הפאקינג ריקורד. נכון. או יופי. עכשיו, ברוכים הבאים למס... זהו, התחלתי את הריקורד על הסלע. איזה כיף. טוב, תנו לי לזוז או שהוא סתם יהיה על הרצפה שעה? כן, זה בדיוק מה שהוא יהיה. אולי אפשר טיפה... זה הבדל. תעשה את המדיום בגרפיקס אולי. כן. טוב, 24, יאללה, אפשר. אפשר לשרוד עם זה. It's locked. תעשה אי על הפשירותים. איך זה נראה מגעל. אין לזה אפילו ידי. תבדוק בארוניות אולי למטה. אל תיפול עליי, תודה. I used the bathroom key. למה אתה אומר את זה לעצמך? Punish them with pain. איזה חמוד זה, הוא יודע ליצור. אוו, סקסי. אוי. יכול לקחת את זה או ש... אוי. רגע, מה יש לה ביד? יוצאת לה... סכין או משהו? Dad, I fuck too hard. אוי, הנה היד שלו. I need to remove the plate to open this door. מפתח. בוא ננסה אם זה עובד. נפתח את הברגים. יש לך עוד דלתות שם, הנה נגיד בצד שמאל יש פה את החדר. צלוקת. ג'יזוס. איך לקוביות? שלום, מה זה? נראה לי שיש להם סדר. מה אתה אומר? וואי, מה אתה עושה? מה עשית? תראי, הכפתורים היו בצבע אחר, תראי. כל הכפתורים שהם יותר בהירים, הדלקתי. אני עיוור צבעים. עכשיו זה פתוח. וואו, זה היה ממש מפתיע. Who is... Turd face now. Who is the turd face now? זה היה טוב. מחוקה. הנה התשובה שלנו לקוד. בואו נצלם את זה. 3572. I have to turn this engine on somehow. בטח גם אחר כזה. טוב, 3572, 3572, 3572, 3572. ככה שוכחים. 3572. 3725. די. איך פתחת את הדלת? כי אני גאון. לא, אתה לא. זה אצלך יהיה סרטון. מה, למה? למה לא? כי זה... אה, יש פה חבל קפיצה. איו. איך להגיד את הלט? איו. מאיים זה מגעיל, זה כאיך. זה לא מאיים, זה חבל קפיצה. חבל קפיצה שעשוי ממאיים. יש דלת מאחורי השלט, לא? יש שלט מאחורי השלט. לא! הנה, היא נפתחה. מה אתה... איפה אני? יואו, איס. פיק אפ לבר. לאיפה אנחנו יכולים... לתחת שלי. יש לה יום הולדת. תמותי. אבל בטח שנערוך את זה, זה כבר לא יהיה ביום הולדת שלי. בשנה הבאה. אנחנו מצלמים את זה ב-23 ביולי. 23 ביולי, סליחה, אני מתנצלת. איך הגנרטור? די, אתה נשמע כזה כן. הנה, עכשיו אנחנו צריכים לשים את הלבה ולהפעילו. לא. טוב, מה זה עשה בדיוק? זה עשה את אמא שלך. נראה לי הגנרטור הפעיל את המעלית. כן. רגע, מה הוא כתב פה על הקיר? ג'סטיס. הוא נעלם. זה לא טוב. אני צריך הסבר. למה אנחנו פה? מה אנחנו עושים? יואו, כל רמז מביא לרמז... פלוס מינוס כפול ולחלק. מה זה אומר? 1 ועוד 9 שווה 10. פחות 9 שווה 1 ועוד 6 שווה 7. התשובה היא, אני לא יודעת. איפה אני יודעת? גאון. איך אני יוצא מזה? אין לי... אי. יש לי פה משהו. תסתכל על הקיר אולי. אתם, יש פה איזה... אולי בקומה התחתונה? נפלה מנורה. נעלמה גופה, זה מה שמשנה לך שנפלה מנורה. נפלה מנורה! רגע, תסתכל על הנוט, הנה. 6, a minus with an extra stroke. מה? זה פלוס. Okay. An X sits at the end. Who is on the middle seat? I don't remember that.
אז פה יש פלוס ופה יש איקס. אני מבין את זה, לא קלטתי כלום. אפשר תרגום לעברית ללא מבינים? אז בואי ננסה פשוט. תודה על התרגום. להעביר אותם עד שזה יצליח. תודה על התרגום. או, בבקשה. תודה על התרגום. אני מניח שזה לא זה. לא, אני למטה. דה. You want to see something intense? New Pantene expert. הלו. לאן את הולכת? אוי, בן אדם ארון מראש. למה איש? אוי. מזד מפחדת מזה שזה בן אדם ארון. כן, טוב. מה? הוא חסם אותה. אונס! אונס! איכס. איך אנחנו מת... הוא עדיין עוד לפחייך? אני בטוחה שכן. לא? בושה! עצור את המשחק הזה, הלך לי ליפה. נראה לי שיש יציאה ליד הגנרטור. הנה היד שלך גם עושה מה. אני את היד! לא. כיוון השני, אלכס. אופס, שיט, פינת אוי, איזה סלום. יופי, קלעתי. תראה, הנה חבר שלך בסלום. אני חושב שזה הוא. אה, הוא, כן, נכון, לא ראש. די! פעם. אוי, די. או, סיבוב. אפס פס. אין פה. כפתורים, אחד, שלוש, שם, תראה איזה יופי. רגע, מגירות, בוא נראה מה יש. שנייה. זה משחק מפגר. איה. איה, שיום. רגע, תן לראות את המגירות. איך בורחים ממנו? אנחנו חייבים לגלות. איך זה מגעיל, איכס. אהבתי איך המוזיקה התחילה. הנה היד שלך, קח אותה כבר, מה אתה רוצה? למה אי אפשר לקחת אותה ו... כן, בגלל זה. תות לו ככה. סלאם דאט ביץ'. סמאק דאט ביץ'. יש לי ביבי, ביי. אה, אוקיי. זה באמת עבד. פותח את הדרך מרביץ. מה זה הדבר היחיד שחוסם אותו מלהגיע אלינו? אני שמתי לב שאני אומר את המשפט הזה הרבה במשחקי אימא. מה זה דבר? אוקיי, לפתוח. המוזיקה נעלמה. אני מפחדת, די. המוזיקה נעלמה, ואנחנו לא שומעים צעדים אבל. אבל בוא תשחק אתה. זה... יש שאלה? אוקיי! סמים! לא, אל תפתחי את הפאקינג דלת! חייבים לבטא לעשות. כן, אבל זה לא יעזור אם תקפצי לי עכשיו מאימה. שלום. אוקיי, ביי! למה את עושה את זה? את עושה את זה? רגע, מה? איפה השיג אותם? אז היא כן במגירה. יואו, ג'יז, אוקיי. מה זה? אתה מוציא לו עוד איברים, מסכן. יאה! אוי, לא. לא, לא. אני אדקור אותך. כן? היי, ג'פרי, אני מקווה שאתה לא שכחת שזה פריידי. אתה יודע, זה יום של הסניור פרום. אני לא ג'פרי. אבל הוא יחשב את התמות. My name is Howard. Oh, sorry. איפה נחמד. I thought you were my best friend, Jeffrey. You know, the lights here are just... כן, הערות קצת...
הוא מכיר אותנו. And what about you? Are you going to the prom? You want... want me to be your date or יש לו הרבה צליחה. Haha, you're funny. No, definitely not. Me and Jeff have no dates for the prom. We are going to get drunk and laugh at the idiots who think that this is going to be the greatest night of their lives. Don't forget, 7:30. לא, לא, רוצה אוכל אותנו. אל תדקור אותו, אל. לא, לא. תקע על הגב שלו רגע? נורמלי, אתה אומר, יכול שערו. אוי, איזה סיסמה. 0, 3, 1, 9? אה, רגע, לא. מיידלה. שלום. לפחות זה קאצין. אבל עכשיו אנחנו יודעים. אה, תודה לאל. זה היה הסוף. תודה לאל. לא רציתי להמשיך. ג'יזוס. איזה משחק. אוקיי, זה משחק קצר וזה היה טוב. זה היה טוב. טוב, תודה שצפיתם. שבת שלום, יום הולדת שמח. חיזרו לעוד... את עוד פעם ניסית לעצור את זה עם החבר שדמיינתי את הטלפון. לא. ממש לא באתי לעשות כך. טוב, יאללה, ביי. וג'יינה, תראה.